זיזים אותי, אני שיין. זיזים. פייב. ון. בן מראה את זה בזוג. ון. שלוש. חצים. גו. ון. פייב. ון. פייב. ון. והתרגיל השני, מה זה התרגיל השני היום? סבבה, סבבה. 1, 3, ימין, ימין, 1, 3, 5, 7, 1, 3, 5, 7, 1, 5, 1, 5, 1. מראה את זה מצד שני. וואן, הלבשה. וואן, שם שונה אחיזה. אחד, שתיים, שונה חכה לחמש. חוזרת, נותן. אחד, שתיים, שלוש. באנו תרגיל שלישי. בסדר? מה זה היה? טיטניק, טיטניק. בסדר? מתחילים בטיטניק. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,